אתם אומרים, חזרתם אלינו, ועכשיו מצטרף אלינו האיש והאגדה, דן אלמגור. איש שכתב שירים כמו יום יבוא ונצואלה, בלד על החובש, כל הכבוד, פינקס הקטן, ועוד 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 מלא שירים, שסוף סוף הוא יגד אותם בתוך ספר, הצ'ופצ'יק של הקומקום, שזה שם של מערכון. שהוא כתב לגשש החיוור, הוא המציא את הצ'ופצ'יק של הקומקום. מי המציא את הצ'ופצ'יק של הקומקום? איך קוראים לצ'ופצ'יק? לא, אבל מי המציא את הצ'ופצ'יק של הקומקום? הוא המציא את הצ'ופצ'יק של הקומקום, אתה רואה? בוא נתחיל עם השאלה הזה. צ'ופצ'יקו של הקומקום. כן, למה לקח... למה עכשיו? זה בדיוק. אז זה באמת, אני בן 76 כבר. שתהיה בריא. וכל הזמן כותב, וממשיך לכתוב, ואמרתי, רגע, מוכרים רגע לעצור ולעשות איזה סיכום ביניים, באמצע הדרך. יפה. אז אספתי מתוך כ-2,000 פזמונים שיש לי פחות או יותר מכל השנים, אספתי 300 מכל הסוגים, שיהיה כאן ככה ייצוג לשירים של הלהקות הצבאיות, של הזמרים, של הפסטיבלים, הצגות, מחזות זמר. די קשה היה לבחור, כי זה באמת 300, נגיד שיש שם עוד איזה 300-400 שהייתי רוצה, אבל יש לי שאלה, אתה הרי בן אדם, אתה בשנות ה-70 עשית את הדברים הזאת, שרתי לחרוצי, ואתה בן אדם שאוהב נורא לתעד. נכון. ויש לך מלא מלא דברים שאתה אוסף ואוסף ואוסף. אז דווקא את עצמך לקח לך כבר הרבה שנים לתעד? לא, אז תתפלא מה שקורה, זהו. אז פתאום, ברגע שזה יצא, לפני כשבועיים, ורק יצא מהדפוס, אמרתי לעצמי, רגע, ומה עם כל העולם הדיגיטלי? פתחתי ערוץ יוטיוב, כן. תוך שבועיים העלינו 650 קטעים, כל השירים האלה שלי, את הביצועים שלהם, את הביצועים המקוריים, אם זה שיר מתורגם, גם את השיר המקורי עצמו, וכל הקטעים וכל קטעי הטלוויזיה, זה הולך עכשיו בקצב של בערך מעל ליום. כמה אתה טכנולוגי? מעל, לא, יש לי עוזר נחמד מאוד, שהוא עוזר לעניין. אבל אנחנו מזרימים 100 קטעים כל יום. יש לנו עוד איזה... כל יום? כל יום, לא, כל יום 100 קטעים עולים ליוטיוב על מגור דן, כן. ויש לנו שירים, ויש קטעי... רגע, דן, עצור. יוטיוב בסכנה. דן, אגב, אני חייב להגיד לך משהו על דן, כשהוא מתחיל לדבר, אי אפשר לעצור את זה. אפשר לעצור. לא, אבל כאילו, אתה תטביע את היוטיוב בתוך שלושה חודשים. לא, האמת היא שאנחנו באמת, כל הקטע של היוטיוב הוא בעצם שלב ביניים לקראת האתר, שבו באמת אני רוצה, כמו שאתה אומר, עם האספנות, שם אני רוצה להכניס את כל המאמרים, גם את הצד האפל שלי, שהאקדמאי. ברגע יש שירים שלך ובא לי לשיר אותם. אז זהו, אז בעצם כרגע הולכים, יש החגיגה של הספר החדש, יום ראשון בדיוק, שבוע מהיום, יש שתי השקות, בתל אביב, אגודת הסופרים בבית אריאלה, ובעשר בלילה חפלה של החבר'ה בצוותא, כל הזמרים שאני עובד איתם, אבל בינתיים, הערוץ הולך, יפה, האתר זה הולך, ויהיה... שאלה לי אליך, האם אתה מהאנשים שחושבים שהולך ופוחת הדור בכתיבה של פזמונאות ישראלית? תראה, זה תלוי, אני אספר לך דבר, דווקא לעניין אספר לכם דבר מעניין. אתמול בערב, פתאום הופיעו אצלי כמה חבר'ה צעירים, אומרים שלום, הם שייכים לכל מיני, היום להקות צעירות, ששרות, מנגנים, שרות שירי מחאה ושירים חברתיים, והם אמרו לי דבר מוזר נורא, שהכניף לי מוכרח להגיד. אמרו, תראה, אנחנו מופיעים עכשיו במון הפגנות, ואנחנו בצדק חברתי, ועניין הפליטים וכדומה. אין שירים, לא כותבים שירים. פתחנו את הספר שלך, מצאנו לפחות 10 שירים שאתה כתבת לפני 20, 30, 40 שנה, שכאילו נכתבו היום. מה למשל? אתה נותן לנו רשות, תראה, אני לא מדבר על יום יבוא ושירים מהסוג הזה, אבל יש למשל שיר על 8 נפשות בחדר שכתבתי בילדי הקרח. יש שיר שנקרא רק לצלנו בשכונה. ויש פה שיר שנקרא, נניח, רק לא יוצאנו בשכונה. שאגב, מה שמצחיק הוא שבילדי הקרח, כשזה יצא, אמרו שזה מין מחאה לייט כזה, ושמחאה של אשכנזים שכאילו שרים בשם התימנים, וזה, והנה אתה אומר, לא, זה נפח היום לעבר. היו שם שירים שאני כתבתי, שהתימנים צנזרו, כי הם אמרו, זה יותר מדי חריף, כמו זמורות יפה. יכול להיות שבאמת הבעיה היא באמת שהאומנים היום נורא מכוונים לכיוון למכור. כן. ופחות באמת להעביר איזשהו מסר. אנשים היום נורא מפחדים להעביר מסר בשיר, כי הם אומרים, הרדיו לא יקבל. אנשים, זה יתמסמס, זה ילך איפשהו ויובד. אתה צודק, תראה, יש היום, שאלת אותי, לא מתחמק מזה, יש היום אנשים שכותבים טוב, הרבה מוזיקאים בשירים. אבל אני אגיד לך דבר אחד, כרקע זה קטן. דן, טקסטים של מי אתה אוהב? מי אתה אוהב? תראה, אני... צעירים יכול להיות גם 50-60. אני, תראה, מה זה 50-60? תודה לך. כל הצעירים היום, אם אתה הולך שלמה ארצי ומתי כספי, מבין הצעירים ממש אני מבחין מדי פעם בשירים יפים, אבל היות ואני תמיד בנהיגה, אני לא מספיק לרשום את השם שלהם, אבל יש כמה. התחמקות יפה, התחמקות יפה ולהתחמקות. עם זאת, אתה אומר על זה, יש לפני כמה שנים צלצלה עליי, מי שערכה בשעתו מצד הפזמונים בכל ישראל. דליה הלר. נכון, ודליה הלר אומרת לי, דן תשמע,
יש לנו בסרטייה של כל ישראל, יש ארון שכתוב לא לשידור. ומתוך סקרנות פתחתי. יש שם 40 שירים שאסור לשדר. די. 38 מהם שלך. לא נכון. כן. כי זה כל מיני שירים מימי, וחלקם מצחיקים ביותר. מה רע בהם, זאת אומרת? לא, הנה, היה שיר שכתבתי פעם, השיר הראשון לרביעת מועדון התיאטרון. כן. בשנות ה-50. זה היה שנות ה-50. כן, 50. אז כתוב, הו, מזכורת בראשון לחודש, לוקחים איתנו מיסים. כתוב, מעודד השתמטות ממס. די. כן. היה שם שיר שאומר, איפה כל החבר'ה התפזרו? איפה דליה באוסטרליה? איפה גיל בברזיל? מעודד ירידה מן הארץ. כן, אבל זה אז חוץ מכמה שירים פוליטיים, נכון? אבל לא, הם לא עוברים בדיקה נוספת אבל? כן, לא, ארון היה מונח, את המנעול רק היא פתחה, אבל השיר, אז זה מצחיק, אז גם לי יש היום, יש שירים שלא מנרשים לשדר. עכשיו, הייתה לך תקופה ככה לפני עשור בערך, שפתאום נהיית נורא פוליטי, נורא שמאלני, זאת אומרת באופן פומבי, אני לא חושב שמידה את דעותיך, וזה פתאום גם העמיד אותך באיזה מין קצת מחוץ לקונצנזוס. לא, זה באמת, זה כבר היה לפני יותר מ-20 שנה, בעיקר בזמן האינתיפאדה הראשונה. כזה זקן כבר? אוי, זה... בעיקר האינתיפאדה הראשונה, שאז באמת יצאתי בהפגנות וכתבתי, ואז באמת רוב השירים שלי, הקופסה הזאת לא הספיקה, הכניס אותם לארון גדול, חדר 101, אבל כן, אני יצאתי, ועד היום הזה, זאת אומרת, לא שיניתי מעולם את דעותיי תמיד מילדות, תמיד הייתי מין מפוצל אישיות, גם כותב שירים ללהקות צבאיות, מאוד לאומי, שרתי לך ארצי, אבל גם בשרתי לך ארצי היו קטעים, אני זוכר קטע הסיום של שרתי לך ארצי, תוכנית הסיום, שהייתה על מלחמת השחרור. ואני הבאתי לשם חבר שלי בן גילי, עטל המנסור קראו לו, עיתונאי עורך דין מנצרת, והוא סיפר בסוף כל השירים, שרנו יפה ירקוני והמיני יום יבוא, הוא סיפר שם איך הוא היה מהכפר מברעם ועקרית, ובאו אליהם, כשהוא היה ילד קטן, ואמרו לו, מחר בבוקר, לא, מחר אתם חוזרים, ולא חזרו. הוא היה סימפטי, הוא היה נחמד, הוא לא היה מתלהם, ואז יפה, כל נשאר המיני יום יבוא. למוחרת הופיע בעיתון מעריב, על עמוד שלם, הביקורת של הכתב של מעריב, הטלוויזיה של דמשק. הוא אומר, שמעתי, אני מעריץ בדרך כלל שירים דן אלמגור ואת אהבת הארץ, שמעתי את התוכנית, חשבתי, צבעתי את עצמי. זה היה יוסף תומי לפיד. הבן שלו עוד מעט גומר תעודת בגרות. תגיד שלא, מה אם ללמד דור צעיר? מה? ללמד... כן, אני הרבה, תראה, אני עוסק, אני תמיד הייתי גם מורה, אני גם דוקטור, גם פרופסור והכל באוני. אני מכאן, ממש מכאן, בעוד שעה, הולך לתת הרצאה באוניברסיטה. דן, מה מכל הדברים שעשית אתה הכי מתגאה בו? תראה, אני הייתי אומר ששירים כמו יום יבוא, שירים כמו זמורות יבשות, יום יבוא לא יושפל שום אדם על גזעו וציבור. כן, לא, אבל יום יבוא צריך להזכיר שזה נכתב בתור קטע מריוויו כזה שנקרא אל תקרא לי שחור, שהיה פעם ראשונה שעשו מין מופע כזה על במה בישראל, ששרים שירים לשחרור השחורים באמריקה. נכון, וזה לא במקרה. לא כך הבינו גם למה. זה לא במקרה. אני את 5 שנותיי, שעשיתי את הדוקטורט בארצות הברית, בשנים בשנות ה-60, הסוערות מאוד, זה היה 5 שנים הכי סוערות, גם מהבחינה של וייטנאם, ילדי הפרחים, וגם מהבחינה הזאת. ואני זכיתי להכיר את מרטין לותר קינג, ממש לראיין אותו לעיתון ישראלי. מרטין, מה זה היה? ישבנו שעה וחצי. הוא בא לבית כנסת, מעניין, הוא בא לבית כנסת הכי גדול בהוליווד, טמפל ישראל, ששם אליזבת טיילור ורבים אחרים. גוירו, לא, לא, הזמינו אותו לדבר בתור מנהיג הכוח השחור, מנהיג המחאה הבלתי אלימה. והוא דיבר, זה היה מדהים, כי הוא היה בבית הכנסת הגדול, 1,000 איש, זה היה ביום שישי בערב. אז אני קצת פחדתי להתקרב לכנסת רפורמי, לנסוע עם מכונית, כלונאים ביום שישי, אבל זה רפורמי, אז כולם הגיעו. וכשעמדו על הבמה, עמד הרב, רבי נוסבאום, שגייר את ליז טיילור ורבות אחרות, ועמד החזן, ועמד מרטין לותר קינג, שהיה היחידי עם כיפה, דרך אגב, כי הם שניהם רפורמים. ודיבר. ואז הוא נתן את הנאום המדהים הזה שלו, שכולנו, שזה שאני הולך למות, כמו, אני יודע שאני לא אזכה להגיע לארץ הנבחר, אני מובטחת, אני יודע שאני אמות על הר נבו, אבל יום אחד הוא לא תשאר לעצמו, כמובן, שאחרי פחות מ-50 שנה יהיה נשיא שחור בבית הלבן. אבל הנאום הזה שלו, יום יבוא, ויש לי חלום, חזרתי לארץ, אמרתי מורחים, פעם לספר, אצלנו לא ידעו, הפנתרים השחורים נולדו אז כמעט במקרה. ואז כתבתי תוכנית שלמה עם בן הנגר. זה היה נורא הצלחה. זה הדור, שאתה אומר, הדור הזה של בני הצעירים בני ה-60. כי הלחין את זה, מלחין גם כן צעיר היה בן 22, בני נגר. וכל חבריו היום, אם זה דני סנדרסון, ואם זה מתי כספי, ואם זה שלמה גרוניך, ואם שלמה ארצי, כולם אומרים לי שהוא בן גילם, במוזיקה שלו, השחורה, שנכתבה על ידי ישראלי כאן בארץ, בשירים שלנו, השפיעו עליהם מאוד מאוד. יש. וזה היה פעם ראשונה שזה דיברו על הנושא הזה. יש לו שאתה מצטער עליו? כן, בוודאי. יש הרבה שירים במשל שלא הכנסתי. בספר הכנסתי 300. חלק היה חבל לי לא להכניס, חלק שמחתי מאוד. כל מיני שירים סופר, סופר,
נגיד פטריוטים, במובן של פעם שירה מגויסת. אבל הנה עוד סיפור קטן. לפני שהיה יובל ה-80 להסתדרות הציונית, מצלצל אליי אברום בורג, שהיה נשיא ראש ההסתדרות, ואומר, תשמע, 80 שנה להסתדרות, אולי תכתוב לנו איזה שיר יפה על הרצל. אמרתי, בסדר, תכתוב לכם שיר על הרצל, ואז שלמה ארצי הלחין ושר יחד עם חנן יובל, וזה היה כאילו השיר הלאומי הזה. לפני כמה שבועות אני מקבל טלפון, דן, אתה לא מכיר אותי, שמי דנה אינטרנשיונל, אני נורא אוהבת את השיר שלך על הרצל, אבל הוא יותר מדי ציוני, הוא אומר, בסוף אין הד למה שקורה היום אצלנו. המדינה לא זאת, והיחס לאחר. כך תשנה אותו? והיחד תוסיף לנו בית וזה נשארה. זה הדבר האחרון שעשיתי כאן, שבוע לפני שכנסו לחוס. יש פה ממש את הבית, אתה רוצה שאני... לא, סתם, אנחנו פשוט, אין לנו יותר, לא, ודאי, ודאי. טוב, זה הפתעה אחת. ובקרוב, דנה תתראיין פה על השירים שלי. כן, אבל זה שהספר נגמר בדנה אינטרנשיונל, זה תמיד אופטימי ונחמד. דנה אלמגור. תודה רבה לך. דן ודן. כבוד גדול. תודה רבה לך. דן ודנה באמת, אנחנו נצא להפסקה קצרה אחריה, נראה מה אתם אומרים על איראן, שהוא הודח מבית האח הגדול. וגם מה אתם אומרים על ההמנון מהסרט בורה.